כן. אז אנחנו באמצע פרק ג' פה בתניא. כמו שאמרתי, בפרק ב' הוא דיבר על המהות של הנפש, שהיא חלק כל אחד ממעל ממש. בפרק ג' ד' ה' אנחנו מכירים את הכוחות של הנפש האלוקית. אחר כך נחזור לנפש הבעמית, שיש את המהות שלה, את הכוחות שלה, שבהם המהות באה לידי ביטוי. עכשיו, התחיל להגיד לנו כאן שהכוחות של הנפש האלוקית היא חתיכת אלוקות, חלק אלוקה ממעל. ממילא המבנה של המנגנון האלוקי משתקף גם כן בדיוק כל פרטיו בכוחות הנפש. כוחות הנפש מתחלקים באופן כללי לשתי סוגים, שכל ומידות. שכל ורגש. הרגשות קוראים להם בלשון של התניא מידות. היום קוראים לזה רגשות, אז קוראים לזה מידות, אותו דבר. עכשיו, השכל, אם נקראים, השכל מורכבת משלושה חלקים, שלוש כוחות. חוכמה, בינה ודעת. כן? ראשי תיבות? חב"ד. כן, יפה. עכשיו, הם, כל שלושתם ביחד באופן כללי נקראים אמות. אמות. אמא. אמא, שלוש אמות. למה? כי מה קורה אצל האמא? היא מולידה. כן? זאת אומרת, הוולד, הנולד, הוא בעצם מתפתח אצלה בכל השלבים, והוא מופיע באופן גלוי, נולד. האמא היא מקור להוולד, לילד. אז המידות הן נקראים תולדות של השכל, משום שהשכל מולידן. עכשיו, כשאומרים שהשכל מולידן, מוליד את המידות, אז הכוונה שמתגלים דרך השכל. זה לא שהיא השורש הראשון של המידות, אבל הם מתגלים דרכה. זאת אומרת ככה, יש לאדם יכולת נפשית להתרגש, אבל ההתגלות של אותו יכולת זה תלוי באיך הוא מבין. אם הוא מבין שמשהו טוב, אז מתגלה אצלו מידת האהבה שרוצה להתקרב לדבר. אם הוא מבין שדבר רע ומסוכן, אז מתגלה אצלו היכולת הרגשית להתרחק ממנו, מסתייג ממנו. כן, תנועה הפוכה. הרגשות האלו הן מתגלות על ידי השכל, אז לכן הם נקראים תולדות של השכל. כן. יש פה הרבה רעש, אפשר... שנייה. אפשר להגיד קצת את הווליום. את הווליום, כן. אז אנחנו למדנו על חוכמה ובינה. חוכמה זה נקודת ההתחלה של כל דבר שכל. ובינה זה הפיתוח. חוכמה זה כמו, זה מלשון כוח מה, אותיות כוח מה. יש שלב שאתה הולך להבין משהו, אתה שואל מה זה? אתה עדיין לא מבין. אבל אתה התחלה של הבנה. זאת אומרת, קורה לך לפעמים שיש לך איזו הבנה כללית של דבר, אתה אומר, אני חושב שהתחלתי להבין, אבל מה, עדיין לא יכול להגיד בדיוק. זה נקודה, אבל זה עדיין חסר פיתוח. לא מלא, הבנתי, לא מלא. זה כמו ברק המבריק באמצע הלילה, בחושך הלילה. חשכת הלילה, ברק המבריק. למשל, אתה לומד משהו, בוא נגיד, לומד בתלמוד, לומד גמרא, או לומד חומש עם רש"י, ויש לך פה סתירה, יש לך פה פירוש, יש לך שם פירוש, משהו לא מסתדר, יהיה לך חושך, לא מובן, איך הכל מתחבא ביחד. ואז זה מכריח אותך לחשוב חזק, אתה אומר, יש לי רעיון, יש לי איזה נקודה, התחלה של ההבנה, זה כמו ברק המבריק,
באמצע הלילה זה נקודת החוכמה. בשלב זה אתה שואל, מה? זאת אומרת, עדיין לא תפסת אותו, אדרבה, אתה באותו שלב, אתה אפילו שוכח מעצמך. אתה כל כך נתפסת בעניין, שהוא תופס אותך, לא אתה תופס אותו. אחר כך, אתה מתחיל בשקט, אתה צריך שקט, שלא יפריע לך, ואז אתה מתחיל לחשוב על ההשלכות של ההבנה הבסיסית, הנקודתית הזאת. זה נקרא בינה. אתה מתחיל להבין. זאת אומרת, עכשיו אתה תופס את העניין. אתה מתחיל להבין אותו, אתה מתחיל לתפוס אותו. זה בינה. אז זה בעצם, נכון באופן כללי, השכל, שלושת המרכיבים של השכל, חוכמה, בינה ודעת, הם נקראים אימות, אבל באופן פרטני יותר, חוכמה ובינה זה אב ואם. כמו שאבא נותן משהו נקודתי ללידה, ומה שאצל האמא קורה זה ההתפתחות עד ללידה, אז אותו דבר ברוחניות, הגילוי, ההתגלות של המידות, הרגשות, זה מאב ואם, צריכים את שניהם, אב ואם. זה שני, בלשון הזוהר, טריין ריין זה לא מתפרשים, שני חברים שאף פעם לא נפרדים. אי אפשר חוכמה בלי בינה, אם היא חוכמה בלי בינה, חוכמה הולכת לאיבוד. בינה זה פיתוח, שמה? חייב להיות נקודה. בינה זה ההבנה והיישום, ההשלמה אולי של כל ה... בינה זה הבנה, וחוכמה זה התחלה שהכל בנקודה עדיין לפני הפיתוח וההבנה הגמורה. חוכמה זה ההתחלה של השכל, אבל השכל עצמו זה באמת יותר בבינה, כן? אוקיי. תכף אנחנו נכיר את דעת, בסוף הפרק נכיר את הדעת גם כן. ברוך אתה מלך העולם שהכל נהיה בבוי. עכשיו, כשהוא מתבונן, שהוא משכיל בחוכמה, הוא מתבונן בבינה, אז נולדים לו רגשות. הוא מגיע, הוא נוצר תגובה רגשית למה שהוא מבין. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הנפש האלוקית, כל מה שמעניין אותה זה להתאחד עם השם. היא חלק אלוקה ממעל, מעניין אותה אלוקות. הנפש הבעמית, אותה מעניין ענייני העולם, הגוף והנאות העולם. אבל הנפש האלוקית, המהות שלה זה אלוקות. אז היא רוצה לחיות חיים כאלו של מאוחד עם השם. שאדם יהיה מאוחד עם השם. ולכל המידות זה אהבה, זה היכולת לאהוב, זה אהבת השם. היכולת ליראה זה יראת השם. היכולת לעשות יפה, לפאר, זה תפארת, זה הכל להשם. לך השם, כל המידות הם להשם. הרגש הוא לא נולד, הוא בא לך. מה זאת נולד? הוא מופיע. אבל הוא בא לך, זה לא שאתה מזמין אותו, אני יודע. נכון, אבל אם לא הבנת, זה לא יהיה. אם לא הבנתי שמשהו טוב, אתה לא תאהב אותו. ברור, אתה מבין, ברור. אז אם כן, היא מופיעה, זאת אומרת, הרגש מופיע אחרי שיש שכל. ככה זה הסדר בנפש האדם. לא דווקא בקדושה, ככה זה בנפש האדם. גם כל הבני אדם, לא רק יהודים. אז ככה זה בן אדם, שלפי מה שמבין, ככה הוא מגיב רגשית. אם הוא מבין שמשהו טוב לו, אז יצא אותו. וההבנה זה בעצם הבינה. כן. הנקודה, החוכמה זה התחלה של ההשכלה, אבל הבנה שהוא באמת מבין, זה נקרא בינה. אפשר לחלק את זה לשני שלבים, חוכמה ובינה. זה שלבי ההבנה, ההשכלה וההבנה. אבל לפי מה שמבין, ככה נראים אצלו, מורגשים אצלו, מתגלים אצלו, מופיעים תגובה רגשית. אם הוא מבין, ילד לא מפחד מלשים את האצבעות בקיריים, בגז, אבל החשמל שם. למה? הוא לא יודע שזה מסוכן. נלמד פעם אחת, כבר יבין, כן? מפחד מהאש הלאה. זה בדיוק, אני חושב שזה מאוד מובן. כאילו, ככה זה יותר... לא אמרתי שלא מובן, אני אמרתי שפשוט, אתה אמרת,
הרגש אמרתי, הוא בא לך לבד, זה הכל. אבל הוא בא לך... ברור שיש לו כן, תהליך זה מסוים תהליך, לפני כן. נכון, כן. ברור שיש לו תהליך מסוים. אתה מבין? אבל הוא לא נולד. הוא לא... הוא לא נולד, הוא בא לך טריק. מה זה נולד? נולד זה כוונה מופיע. מופיע. מופיע, יותר טוב לך? כן, בסדר. זה לא אותו דבר. הוא נולד כתוצאה מהתהליך. כן. אוקיי, אז זה מה שאני מנסה להסביר. מה זה... כן. אתה לא מבין, אני מנסה להבין מה הוא אמר. כלומר, למה אני חזר לזה? זה פעם שנייה שאני חושב על כן. זה. זה הוא קולט, הוא מפנים. כן. אז בסדר, נגיד את זה במילים קצת אחרות. זה מופיע. לא, בסדר, עוד פעם. תשמע, אם מישהו מדייק, זאת אומרת, ואני יכול להבין, מבין, אם לא, אני שואל, אני בשביל מה פה? לא, בוא נגיד ככה. בוא נגיד ככה. תשמע, ואני לא מבין, אז שאתה אוהב או אתה מפחד, זה כלפי משהו, נכון? זה דבר כלשהו. מישהו, משהו, שאתה אוהב את הדבר, או אתה מפחד ממנו. אתה רוצה להתקרב אליו, אתה מסתייג ממנו. אז יש דבר שאתה מתייחס אליו, כן? אז כפי איך שהבנת את הדבר, כך אתה תגיב רגשית. אתה תגיב, או בתנועה של להתקרב, או בתנועה של להתרחק, זה יהיה לפי ההבנה שלך. האמת היא זה פסוק. כתוב, לפי שכלו, יהולל איש. יש 4 תוארים. יש אדם, איש, אנוש וגבר. לא טוב, זה ככה קוראים לבן אדם, כן? אדם זה התואר שמתייחס למעלת השכל. איש זה המידות. אנוש זה בלשון אנוש, זה חולשות שיש. וגבר זה היכולת להתגבר על החולשות. כן? אז אדם זה תואר של אדם לפי שכלו. ואיש זה מתאר את המצב הרגשי. כשאתה מדבר על הרגשות, יותר נכון לקרוא לו איש. כשאתה מדבר על אחד שמשכיל ומבין, יותר נכון לקרוא לו אדם. כך לפי של לשון התנ"ך. אז הפסוק אומר, לפי שכלו יהולל איש. יהולל מלשון הילה. זה מאיר. לפי איך שהוא מבין בשכלו, ככה יהולל, ככה זה מגורם שיעיר האיש שבו, הרגשות שבו. הבנת את מסתדר לך עכשיו הפסוק? זהו. אני חושב שזה פשוט. עכשיו, מה שהוא הולך ועושה פה, הוא הולך הלאה. הוא אומר שהוא משכיל ומתבונן באלוקות. אז מתראה באהבת השם או יראת השם. אבל בהתבוננות בעניין באלוקות, הוא מביא שהוא פה 3 נושאים, שבעצם 3 דרגות. וכל אחד מהתגובה המתאימה, התואמת למה שהוא הבין. הוא יכול להתבונן במה שאני אגיד את השמות ואז אני אסביר. מה שנקרא ממלא כל עלמין, הקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין, או הקדוש ברוך הוא נקרא סובב כל עלמין, או שמדברים עליו שכולה כמי כלא חשיב, שכל מה שלפניו כאילו איננו נחשב ככלום. טוב? אז ממלא כל עלמין זה איך שקדוש ברוך הוא מחיה כל נברא ונברא עם הנפש המיוחדת לה. הנפש של כל חיה, כל דבר ודבר. החתול יש לו את הנפש של חתולה, והסוס של סוס והעץ של עץ והבן אדם של בן אדם, כל אחד, הנפש הזאת, זאת אומרת זה חיות, זה מה שאחראי לכך שהוא חי ולא הפוך, אבל פה זה כוח אלוקי שמחיה אותו, אבל הכוח האלוקי הזה היא באה בצורה מאוד מוגדרת. הנפש של אדם, חיי אדם, נפש של סוס, זה של סוס, כן? וזה נמצא בגוף של הדבר ומחיה אותו, וזה בעצם נמצא בכל הבריאה כולה, כל דבר ודבר יש לו את החיות שלו, והחיות הזו, דרגה זו של חיות אלוקית, זה נקרא ממלא כל עלמין. כן? כמו שכתוב, מה הקדוש ברוך הוא ממלא, מה הגוף ממלא את האדם, ככה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם. מה הקדוש ברוך הוא ממלא את הגוף, ככה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם. ככה זה אומרים בברכות. זה אומרים, ברכי נפשי את השם. כשהוא מתבונן, מבשרי, אומר איוב, מבשרי, איך זה אלוקה. אני מתבונן בנפש בגוף, ואני מבין שככה בעצם יש חיות שמחיה כל דבר ודבר. כן?
עכשיו, זה איך שקדוש ברוך הוא, אתה מבין לבד שזה חיות מצומצמת, כי היא באה בצורה מוגבלת, מוגדרת, נפש של כל דבר ודבר, כן? אז אתה מבין שכל אלו הערות מצומצמות של חיות, אופנים שונים, איך שהיכולת שלו בכלל לחיות, הוא מצטמצם ולובש צורה, בא בצורה מוגדרת, ואז זה נהיה הנפש של כל חי, נפש של כל דבר ודבר. אם זה צומח, אם זה חי, אם זה מדבר, כל אחד והנפש שלו, כן? החיות שלו. עכשיו, כן, זה חיות מצומצמת. אז מזה אתה מבין שיש חיות כמו שהוא לפני שהוא עובר את השלב הזה להצטמצם ולבוא בצורה מוגדרת, מוגבלת. זה חיות כללית, כן? האמת היא, אתה יכול אפילו, אמרתי, מבשרי איך זה אלוקה, אתה יכול לראות את זה בעצמך. יש חיות כללית ויש חיות פרטית. חיות כללית עצם זה שאדם חי ולא הפוך. חיות פרטית זה כל איבר ואיבר עושה את התפקיד שלו. אתה רואה שבן אדם חי, שמזיז את היד, רואה בעיניים, שומע באוזניים, כל כוח, כל איבר יש לו כל כוח יש לו את האיבר שלו, דרכו הוא פועל, וזה חיות פרטית, כמו שהחיות מתחלקת לפרטים. אבל יש לך את עצם החיות, שבכלל שהוא אדם חי, וזה הנשמה שלו, הנפש, וזה משהו כללי. אתה מבין שהנשמה שלו זה לא שכל שלו, וזה לא כוח השמיעה שלו, ולא כוח הראייה שלו, זה כוחות שבאים מהנפש. אז אתה מבין מהכוחות שיש את הנפש עצמה. זה שהוא חי, נקודת חיים שמחיה אותו. זה נקרא להבין דבר מתוך דבר. מה זאת אומרת? מה זה התוך דבר? יש תוך דבר, הדבר שבתוך, החיות שבתוך כל אחד ואחד, מהתוך דבר, מהחיות שנמצאת בכל נברא ונברא בצורתו הפרטית, אתה מבין שיש דבר בתוך, בפנים. מהתוך דבר, מהחיות שבתוך כל דבר ודבר, אתה מבין שיש דבר כללי שממנו בא החיות. להבין דבר מתוך דבר, ואתה מתבונן בתוך דבר בחיות שבכל הנבראים, שזה שונה כל אחד מהשני, וזה אתה מבין שיש כזה דבר, חיות כללית, שממנו באים כל הנפשות של כל דבר ודבר, כל נברא ונברא. אתה מבין איך שאני אומר את זה? להבין דבר מתוך דבר. מה זה התוך דבר? החיות שבתוך כל אחד ואחד. אז החיות שבתוך כל אחד ואחד מעיד שיש בכל כללי שהוא הולך ומצטמצם ולובש צורות שונות לחיות כל הנבראים באשר הם. כל אחד לפי עניינו ודרגתו. אז זה כן, הדבר, החיות הכללית, זה נקרא סובב כל העלמין. אז זה דרגה עליונה יותר. לפני שחיות האלוקית הצטמצמה לבוא בצורה פרטית, להיות נפש של כל דבר ודבר. זה החיות לפני שבאה בצורות מוגדרות, מוגבלות. אז לפני הגבלה, זה נקרא סובב כל העלמין. כי הוא בלתי נתפס. למה? מה זה בלתי נתפס? אי אפשר להשיג אותו, להבין אותו. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על ממלא כל העלמין, אתה מתבונן בבריאה, אתה רואה כל דבר חי. אתה רואה שיש משהו שמחיה אותו, שהוא חי ולא מת. החתול הולך ברחוב, אתה רואה שהוא חי ולא מת. אתה רואה ציפור, זה חי, אז אתה רואה שיש פה חיים. כן? כי למה? כי החיים האלו הם בו בהגבלה, והתלבשו בתוך גוף של כל נברא ונברא. והיות שהחיות הצטמצמה ומתלבשת בכל נברא להחיות את הגוף, אז לכן זה בא בצורה כזאת מוגבלת, אז ניתן לתפוס אותו. כן? הכוס הזה אני יכול לתפוס אותו עם היד, כן? ואם זה יהיה חבית, אני יכול לתפוס אותו עם שתי הזרועות. אבל מה שלא בא בצורה, אני לא יכול לתפוס, הוא לא בר תפיסה. סובב כל העלמין זה חיות אלוקית, לפני שהצטמצמה, להתלבש בכל נברא ונברא.
זה נקרא סובב, כי זה לא בתוך, זה לא נתפס על ידינו גם. אף על פי כן, גם הסובב כל העלמין, זה הרי, זה הערה מהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו של חיות. זה חיות כללית, ולא חיות כללית כמו ממלא, מה שממלא כל נברא ונברא. אבל זה עדיין אנחנו מדברים על דבר שמחיה. אז שניהם, הסובב, הממלא כל העלמין וסובב כל העלמין, אני מזמין אתכם לחשוב עליהם כמו אור שיוצא מהמאור. כמו למשל יש לך את השמש, יש לך קרן אור שיוצא מהשמש, כן? אז הקרן אור זה או סובב כל העלמין לפני שמצטמצם, או ממלא כל העלמין שהולך מצטמצם מתלבש בכל נברא ונברא. אבל השמש עצמו, השמש זה ממלא כל עלמין, והאור זה בעצם לא סובב, סליחה. לא, אני מתכוון, האור שיוצא מהשמש, אתה יכול לקרוא לזה או סובב כל העלמין, סובב כל עלמין? או אתה יכול לקרוא לזה ממלא כל העלמין, תלוי איפה אתה אוחז פה, אם זה חיות כללית, או שהוא הולך ועוד שלב ומצטמצם, להתלבש בכל נברא וזה הנפש של כל נברא. אבל המאור עצמו, שממנו בא האור, השמש, קוף כתוב השמש, שממנו בא קרן אור, הוא לא שייך לכל העניין של בריאת העולם, נכון? זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, לפני שיוצא ממנו איזושהי הערה של חיות, גם אם זה כללית, גם אם זה פרטית, מצידו אין אפשרות אפילו שיתחיל להיות עולם, עד שיצמצם את עצמו ויצא ממנו חיות, חיות כללית, אחר כך מהחיות הכללית יורדים עוד שלב לחיות פרטית, אבל הוא בעצמו, אם הוא לא יצמצם את עצמו, לא יהיה אור, לא יהיה חיות שמחיה נבראים. אז לגביו, איך הנבראים נתפסים לגביו? לגביו הנברא נחשב ככלום, הוא לא קיים. אם אתה מדבר על הנברא מול הממלא כל העלמין, או ממלא כל העלמין זה משהו אחראי לזה שהוא חי ולא מת, כן? אז בטח. אז יש לנברא חשיבות. עובדה, הקדוש ברוך הוא יורד ומחיה כל נברא. אז זה נחשב. אם אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא כמו דרגה עליונה יותר, כמו שאמרנו סובב כל העלמין, לפני שמצמצם את עצמו לחיות פרטית של כל נברא ונברא, אז הוא זה שאחראי לעצם המציאות של הנבראים, לפני שיורד ומחיה כל נברא בדיוק, כמו שהוא. אז זה גם כן, הוא מהווה, הוא ממציא, הוא בורא את הנבראים, אז אי אפשר להגיד שהם לא נחשבים ככלום. אבל הקדוש ברוך הוא לפני שמצמצם את עצמו, שיצא ממנו איזשהו עניין שאנחנו מכנים בכינוי אור, אז לא שייך שיהיו נבראים. אז הנברא לגביו הוא נחשב כלא נמצא, כן? פטר לגמרי. אז זה מה שנקרא כולה כמי כלא חשיבי, או מביא את הלשון. הכל לפניו לא נחשב בכלל כמציאות, לא נחשב ככלום. כי לגבי הקדוש ברוך הוא לפני שמתחיל להיות בורא, אז אין נתינת מקום, אין אפשרות לנבראים בכלל להיות. אז אם כן, לגביו, זה כמו השמש עצמו לפני שיוצא ממנו אור, אז אין שייך שיהיה אור, אז אין שייך שיהיה, בממשל אין שייך שיהיה נברא, אז נברא לגביו הוא בטל לגמרי. כן? זהו. אז יש שלושת הדרגות, ממלא כל העלמין, סובב כל העלמין, והכל נחשב לפניו כלא קיים בכלל. זה שלושת הדרגות שיכול להתבונן בהם. הוא אומר שהשכל שבאדם, החוכמה ובינה, משכיל ומבין, הוא מתבונן. אבל אנחנו מדברים על הנפש אלוקית, ומה היא משכילה ומבינה? בלקות. אז היא משכילה ומבינה במלא כל העלמין, אז היא תגיב רגשית באהבת השם ויראת השם, בהתאם לדרגה מולה היא מתבוננת, ממלא כל העלמין. אם הנפש אלוקית באדם
השכל והחוכמה ובינה יתבונן בסובב כל העלמין, זה יגרום לו תגובה אחרת. ואם הוא יתבונן איך שהכל נחשב לפני הקדוש ברוך הוא כעין ואפס, אז זה יעשה לו משהו אחר בתגובה רגשית. תלוי במה הוא מתבונן, כך הוא יגיב. זה הולך ומפרט. אתה איתי. כן? אנחנו מדברים תיאורטית, אבל תנסו פעם, זה מעניין. פה נותן כותרות לעצם הרעיון, כי הוא מנסה להסביר את מבנה הנפש. יש במאמרי חסידות הרבה חומר למחשבה ולהתבוננות, בפרטים, איך זה עובד, ממלא כל העלמין, סובב כל העלמין, איך הם יחס ביניהם, איך הם עובדים, ולפרט הרבה פרטים שם, שיהיה לך יותר בשר, יותר חומר להתבוננות. אבל פה זה כותרת, אנחנו רוצים להבין את מבנה הנפש, כי עכשיו אנחנו מבינים את כוחות הנפש של הנפש האלוקית, כחלק ממסע פה, שבסוף יהיה לנו דרך בחיים, כן? אז אנחנו לא נכנסים ממש לכל הפרטי פרטים, אבל אלה כותרות. 3 הדרגות. הרב ברוך, שולי רנד, גם יש לו איזשהו שיר, כן? נו. סובב כל העלמין, כן? כן? טוב, זה לשון של הזוהר. בכתבי אריזל זה נקרא, ממלא כל העלמין זה נקרא אור פנימי, וסובב כל העלמין זה נקרא אור מקיף. מה זה סובב מקיף? פנימי אנחנו מבינים. פנימי זה הכוונה נתפס בתוך. מה זה מקיף? מקיף הכוונה שזה... מקיף, בלשון. הוא מקיף אותך, אתה לא תופס אותו. כן? כן. יש אתה מקיף, אתה הבנת את זה בתוכך. יש שאתה לא מקיף אותך. שמעתי הפוך. מקיף. מה אני אמרתי? במבטא האוסטרלי שלי. לא, כן, זהו. חשבתי שאתה אומר יש נקי. מקיף. לא הבנתי. סליחה. מקיף. אוקיי. אני הולך 1, 2, 3, 4, 5, 6 שורות מלמעלה. בסוף השורה. כתוב שם בסוף השורה החמישית. כי השכל, הוא הסביר מה זה חוכמה ובינה, זה דיברנו. עכשיו נראה בפנים מה שדיברתי. כי השכל שבנפש המשכלת, כשמתבונן ומעמיק מאוד בגדולת השם, זה הנפש האלוקית, מפעיל את השכל, והוא מתבונן ומעמיק. במה? איך הוא א' ממלא כל העלמין, וב' סובב כל העלמין, וג' כולה כמי כולו חשיב, שכל נחשב לפניו כעין ואפס, נולדה ונתעוררה מידת יראת הרוממות במוחו ומחשבתו, לירא ולהתבושש מגדולתו יתברך, שאין הסוף התכלית, ופחד השם בליבו, שהוא יחשוב שהשם ממלא כל העלמין, הוא בעצם מחיה כל נברא ונברא, מצמצם את עצמו ותלבש בצורה מוגדרת, וככה מחיה כל צומח וכל חי וכל איש ואיש עם הנפש בדיוק שלו, וזה מה שהכוח, זה הכוח שאחראי לכך שאדם יהיה חי ולא בר מינן, כן? ושהוא סובב כל העלמין, שיש דרגה עליונה יותר לפני שמצמצם את עצמו להחיות כל נברא. זה איך שקדוש ברוך הוא לא כל כך מוגבל כמו שמחיה כל נברא, פה זה כמו שמהווה, הוא אחראי לכל נברא לעצם מציאות שישנו, שהוא קיים, אז מתבונן בזה, הוא מעמיק בעניין, ואז הוא מעמיק עוד יותר וחושב וואו, גם זה שקדוש ברוך הוא בורא כל נברא, והוא אחראי לעצם המציאות של כל דבר בעולם וכל העולם כולו, זה בעצם כמו זיו והרה, כמו קרן אור. אבל לגבי המקור, הוא בכבודו ועצמו, לפני שהוא יצא לדרך להיות בורא עולם, אז בעצם
אין לנבראים שום תפיסת מקום לגביו, שום ערך, שום מציאות. אם הוא לא היה מצמצם את עצמו, להיות סובב, להיות ממלא כל העלמין, לא הייתה שום התייחסות לעולם, אז לא היה שום דבר. אז מה נברא לגביו? כלום. הנברא לגבי הוא ממלא כל העלמין, הוא קיים. הוא תלוי במלא כל העלמין שיהיה חי. אז ממלא כל העלמין זה קדוש ברוך הוא כמו שבחי את הנברא. אפשר להגיד שהנברא לא קיים, קדוש ברוך הוא מתעסק ולהחיות אותו. מול סובב כל העלמין, אי אפשר להגיד שהנברא לא קיים, הרי קדוש ברוך הוא בורא אותו. כן? אמנם הוא תלוי בעצם המציאות שלו, בכוח אלוקי שבורא אותו, אבל זה כוח אלוקי, זה לא עיקר הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, מה שבורא נבראים. יש הוא לפני שבכו למעלה מי, שמצמצם את עצמו לברוא נבראים. ואז הנברא לגביו, באמת הוא קין ואפס. זה היה בעצם השלב הראשוני, כן? אבל מצד הקדוש ברוך הוא... השלב הראשוני של הקדוש ברוך הוא בעצם, הוא היה סובב כל ה... הוא לבדו הוא. נכון, הוא לבדו הוא. צמצם את עצמו ויצר את העולם, כן, יצר את אז זה קודם סובב, נכון. ואחר כך ממלא. כן, כן. סובב ואחר כך ממלא. כן. האמת היא, זה לא בזמן, זה בדרגות. העניין הזה קיים כל הזמן. זה לא דבר שנמצא. זמן זה אחד הנבראים שמופיעים בתהליך הזה. המסגרת של הנבראים. הכרתי כמה חבר'ה שמתחילת המלחמה הם צמים. כל השנה הם צמים. מה, כל יום? אבל אוכלים בלילה. הם צריכים להיות מאוד רזים כבר. זה שנה שלמה לא לאכול. מה הם צעים? כל היום או כל הלילה? בגלל החטופים, בגלל... אני צם בלילה, מהלילה עד שאני קם בבוקר. כן, למה קוראים לזה באנגלית ברקפאסט? כי זה ברקפאסט, זה שובר את הצום. זה התרגום המילולי, כן. שובר את הצום של הלילה. יש אנשים שלקחו את זה קשה מאוד. לא, אבל... הסבא של מלכי, סבא של... מלכי אצלנו בבית הכנסת. אוקיי, כן. סבא שלו. כן, אוקיי. הוא היה צם שני וחמישי. קבוע. זה היו הרבה יהודים כשהיו עושים לא, ככה. אלה התימנים של פעם, אחי, זה לא... אבל אנחנו דור חלש, אנחנו חלשים, והוא כותב בתניא על זה, בחלק השלישי, בגלל התשובה, שמי שלא מספיק חזק, הוא חלש, והוא צם, הוא נקרא אפילו חוטא, כי אז הוא לא יכול לתפקד. הוא הולך וצם, אז מה יעשה? מה יעשה? הרי הצום זה היה רעיון שכמו שמקריב קורבן, שהוא ממעט בחלב הדם שלו, כמו שהיה מקריב קורבן על המזבח. אז במקום זה תיתן צדקה, כי עם הצדקה הזה יכולת לקנות עוד שווארמה, כן? ויתרת על השווארמה, על הפלאפל, אז בעצם אתה קצת פחות שמן. אז המיר דם וחלב ובשר, וזה שלא הוספת, אז זה את המקריב. אני אגיד לך, היה לי בשבת סיפר לנו אחד שהוא קרבי חובש, והוא היה בלבנון והוא חזר משם, הוא היה שם בשבת בראשית עם החבר'ה מהתנכלות שנהרגו, זה הרבי הימלפלד, איך קוראים לו, אבי כהן ועוד כמה חבר'ה, הוא היה שם, הוא היה חובש קרבי, והוא סיפר כמה זה מוזר להם שם. הם שם יום כיפור, ליל יום כיפור הם יושבים, אוכלים טורטיה ואוכלים סטייק, אוכלים אוכל, וזה לא שמותר להם לאכול, אסור להם לצום, אסור להם לצום. חייל אסור לו לצום, הוא חייב לאכול, כי הוא צריך להיות, הוא לא יכול להיות חלש, הוא צריך להיות במלוא הכוח, אז חייבים לצום. אז גם אנחנו, אז מי שרוצה לצום, אם יש לו כוח לזה, אנחנו... אסור לצום. רק השאלה, מה יעשה מישהו שחלש מדי לצום, וגם אין לו כסף לתת לצדקה במקום הצום? אז מה יעשה? לא, שלא יחטא. שלא יחטא. טוב, עכשיו אני רוצה לקרוא בפנים, כן, כמו אותיות. נולדה, אז מה שקורה לו, הוא מגיב רגשית, דבר ראשון
שהוא מבין, הוא חושב על ממלא כל עולמים. בוא, יש כוח, בעצם זה שאני חי, הוא כל הזמן מחיה אותי. ואז אתה מבין, רגע, זה שמחיה אותי, זה לא כל הסיפור. כי הרי יש לי את הנפש, מה שמחיה אותי, שאני חי, וגם הסוס והחתולה והעכבר, כל אחד יש את הנפש שלו. אז ממילא... בעיה שהם לא יכולים לטעות, אנחנו כן יכולים... אבל אני מבין שזה לא כל הסיפור. אז יש עוד כוח. עוד כוח שמחיה אותי, שבעצם זה שאני קיים, לא רק שחי, אלא בכלל קיים. ישנו. ואז עוד יותר הוא מתבטל. מתחיל להתבטל עוד יותר. ואז הוא חושב, וואי, רגע, כל זה בעצם כמו זיו והרע. גם החיות הכללית שבורא אותי, גם החיות הפרטית שמחיה אותי, זה לא הוא בכבודו ועצמו, כמו שהוא לבדו הוא. אז מה אני לגביו? מתחיל לחשוב על עצמו מול. אז הוא מבין שהוא מתאפס לגמרי. אז מה התגובה הרגשית להבנה הזו? אז דבר ראשון, לראה ולהתבושש מגדולתו יתברך. הוא מתבייש בעצם המציאות שלו, הוא מבין עד כמה הוא עין ואפס, אז הוא מתבייש. והבושה הזאת, זה לא פחד מעונש או משהו, זה כמו שאדם עומד על יד צדיק או חכם אמיתי, אז זה לא שהצדיק עושה משהו, אומר משהו שמשפיל את בן אדם, הוא פשוט מרגיש מאוד, הוא מתבייש בעצם במציאות שלו. אני חוויתי את זה אצל הרבי, יש כאלה שאמרו אצל בבא סאלי, היה להם את זה, יש כאלה אצל צדיקים אחרים, יש כזה דבר, כן? כן, הוא מתבייש בעצם במציאות שלו. אתה בעצם מתבטל לידו. כן, אני עברתי על יד הרבי, רציתי לבקש משהו לעצמי, התביישתי לבקש מה אני חושב על עצמי, אני מבקש, רבי, אני רוצה זה, בבקשה ברכה, שיהיה לי, לא משנה מה, זה מתבייש בעצם המציאות שלך, כן? זה קשה לתאר כמה שאתה מתקטן בתחושה שלך, אז זה להתבושש מגדולתו. אתה עומד מול דבר שכל כך עצום ובלתי נתפס, אתה מתאפס. עכשיו, וזה נראה, אחר כך פחד השם בליבו, כי בהתחלה זה שכלי, אחר כך אם הוא קולט אז ירד ללב, אז זה לא יראה אלא פחד. אמרתי לכם פעם שעברה, יראה זה שאני יודע שיש בשדה שור, פחד זה שאני שומע אותו מאחריי, כן? יראה זה בשכל ופחד זה בלב. ככה רש"י אומר בסוף פרשת עקב. ושוב, תיקחו חומש, תראו בסוף פרשת עקב ממש, פסוקים האחרונים, רש"י אומר את הדבר הזה. לא, אז השור בשדה, זה המשל שלי, כן? אבל אחרי שהיראה הזאת, שוב יתלהב ליבו באהבה עזה, כי רשפה אש, בחשיקה וחפיצה ותשוקה, איזה לשונות, ונפש שוקקה לגדולת אין סוף ברוך הוא. אומרים כדי להבין את הלשונות האלו, זה רק בתוך חוויה אישית, כדי להבין מה זה הבדל בין אהבה עזה כרשפה אש, ומה זה חשיקה, חפצה, מה ההבדל בין חשק וחפץ ותשוקה ונפש שוקקה? אנחנו מילים, מישהו היה שם ומבין מה מדובר. לגדולת אין סוף ברוך הוא, והיא כלות הנפש. ואז הוא הולך ומביא 3 פסוקים, ואני תכף נפרט. אבל מה זאת אומרת? שהוא מבין, קודם כל, הוא קולט כמה שהוא עין ואפס. למה? כי המציאות האמיתית זה האין סוף שהוא לבדו הוא קולט את הדבר הזה, אז דבר ראשון, וואי, הוא מבין שהוא בעצמו עין ואפס. ואז מה יהיה התגובה, השלב הבא? הוא מבין שהוא לגמרי, איך אומרים, בפריפריה של כל הקוסמוס. הוא ירצה להיות קשור למציאות אמיתית, שמקור כל המציאות וכל החיים, כן? כמו תחשוב על ילד בדואי
שלא יודע מכלום, רק בשדה שלו עם תפוחי אדמה ורודף אחרי התרנגולים ואין לו כלום בחיים, ויום אחד צריך לנסוע למרכז הארץ, רואה תל אביב, כל הבניינים הגדולים החדשים, אז הוא הולך, אבל אני לא רוצה לחיות בפריפריה, אני רוצה להיות במרכז האקשן, שם החיים, הכל תוסס. אז היהודי מבין שהמציאות שלו, בו, כמו שהוא נברא, הוא סך הכל בקצה של זיו והרע שעבר מסובב כל העולמין לממלא כל העולמין, ויש לו נפש שלו שהוא תלוי בעצם החיים שלו ואפילו עצם המציאות שלו, אז הוא מבין שכל זה בא מאיזשהו מקור, אז זה המקור של כל המציאות והחיים, אז יתעורר באהבה עזה להתקרב לבוא לשם. ושלושת האופנים של אהבה יהיו לו בהתאם להתבוננות. אם הוא הבין בממלא כל העולמין, התבונן ותפס את הלקות, קדוש ברוך הוא, כמו שהוא בא ממלא כל העולמין, נפש כל חי, וזה הוא מתרכז, זה הוא מתמקד, וזה הוא חושב, מתבונן בזה, ושם את כל השכל שלו בעניין הזה, והוא תופס את העניין, מה זה יעשה לו? זה יעשה לו דרגה אחת של אהבה, יראה ואז אהבה, כן? וואי, אני לא בעצם חי בעצמי, אני תלוי בו שמחיה אותי. ואם הוא יתבונן והקדוש ברוך הוא כמו שהוא סובב כל העולמין, לפני שמצמצם את עצמו, את החיות, לחיות כל נברא ונברא בצורה הספציפית שלו, אלא עצם המציאות של הנבראים, כולם, שכולם שווים בזה שבעצם זה שישנם, שהם קיימים. אז מתבונן בזה, אז מה זה יעשה לו? הוא יתבטל הרבה יותר, כן? יתבטל, יתאפס, אבל אז הוא יתלהב, שהוא רוצה להתקרב למקור האמיתי של לא רק שהחיים שלו, אלא עצם המציאות שלו, לא רק שהוא חי ולא מת, אלא שבכלל ישנו ולא אינו. ואם הוא יתבונן מהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא לבדו הוא, לפני שבכלל התחיל לברוא עולם, איפה אני מולו, אז זה יעשה לו עוד. אבל זה שלושת הפסוקים שעכשיו הוא מביא. שלושת התגובות, שלושת הפסוקים. בואו תראו מה עומד, דבר מעניין. אתה אומר בעצם ככה, זה תלוי בנקודת ההסתכלות שלך כלפי המדרגה שלו, איך אתה רואה את הבית. בדיוק. במה אתה מתמקד בהתבוננות שלך? כן, במה אתה מפוקס בהתבוננות שלך? מה הנושא שבו אתה מתבונן? כי ככל שאתה עולה למעלה, אתה בעצם לצורך העניין מרגיש את האפסיות, זה השלב הראשוני. נכון. והשלב הבא בעצם זה כאילו החשק, מה שנקרא להתחבר למקור העליון.